ועכשיו בשורה לשמנמנים. מה דעתכם להיפטר מעודפי שומן ללא דיאטה, ללא כאב, ללא ניתוח? ערב טוב, דוקטור עמי גליקסמן. ערב טוב. איך אתם עושים את זה בדיוק? אנחנו ממקדים קרני קול לשכבת השומן שמתחת לעור, שוברים, מזעזעים ושוברים את תאי השומן. תאים נשברים, מתים, השומן נספג משם ועובר לכבד, שזה בית החרושת שלנו. ואנחנו מקבלים אפקט של חיטוב גוף נקודתי. באזור שאנחנו רוצים, אנחנו מסוגלים להעמיס שכבת שומן. אפשר לחזור על הטיפול הזה מספר פעמים, בהפרש של שבועיים עד חודש, ולקבל את האפקט החיטובי שאנחנו רוצים. זאת אומרת, גייסתם את האולטרסאונד להמסת שומן? גייסנו את האולטרסאונד הטיפולי. זה פרק אחר בספר הפיזיקה של האולטרסאונד לצורך טיפול. ומה קורה לשומן הזה שאתם ממיסים אותו? השומן עצמו נספג, כמו כל דבר שנמצא ברקמות, שאתה מקבל מכה ויש לך כתם כחול, זה נעלם תוך 10 ימים, שבועיים. אותו דבר, השומן נספג ונעלם משם. השאריות של התאים מסולקות על ידי הגוף במהלך ריפוי טבעי של תאים מתים בגוף. כמה זמן נמשך טיפול כזה? טיפול נמשך בין שעה לשעתיים על פי רוב, בהתאם לגודל האזור. ככל שהאזור גדול יותר, הטיפול יותר ממושך. אנחנו יכולים תמיד לטפל באזורים שמתחילים מאזור הכתפיים, מאזור החזה אצל גבר, לרדת לבטן, מותניים, ריחיים חיצוניות אצל אישה, עד הברכיים, אפוזים, גב וכן הלאה. כמה זה עולה, טיפול כזה? טיפול כזה בארצות העולם עולה בין 2,500 ל-3,500 דולר לסדרה של 3 טיפולים. רוב האנשים עוברים סדרה של 2 עד 3 טיפולים לקבל את האפקט הרצוי. יש היום בעולם מעל 400 מכונות שמשתמשים בהם. אנחנו מפיצים את המערכת בקרוב ל-50 מדינות. אנחנו יודעים עד היום על מעל 50,000 טיפולים שניתנו על ידי המערכת הזאת. יש אלו שהם סיכונים, מה מרגישים אגב במהלך הטיפול? אין סיכונים, מרגישים קצת ויברציות, יקצוץ על גבי האור בגלל גלי הקול שעוברים דרך האור. בגדול הטיפול מאוד בטוח, וזה הרעיון הבסיסי שעמד מאחורי פיתוח המערכת, להחליף שאיבת שומן, בחלק מהמקרים, לא בכולם, שהיא טיפול פולשני עם בעיות, במשהו שהוא פשוט. אתה נכנס למרפאה, שוכב על המיטה, עובר טיפול, מתלבש, יוצא והולך לדרכך. מי מתאים לטיפול הזה? השמנים מאוד, או השמנמנים, או דווקא הרזים? השמנים מאוד לא, השמנמנים והרזים בהחלט מתאימים, כי גם לרזים והרזות יש לפעמים אזורים שלא נפטרים מהם גם בדיאטה. ולכן את האזורים האלה קל מאוד להיפטר מהם ולהשלים את חיטוב הגוף שהדיאטה לא מסוגלת לעשות. אז לסיום, כמה קילוגרמים אנחנו נוריד אחרי 3 טיפולים? בקילוגרמים אני לא יודע להגיד לך, בהיקפים אני יודע שאחרי טיפול אחד מורידים כ2 סנטימטר באזור הטיפול, 3 טיפולים זה יכול להגיע ל4 סנטימטר, יש אנשים שמגיעים גם ל7 סנטימטר או יותר בסדרת טיפולים כזאת. כלומר, לחיטוב גוף, טיפול מאוד מומלץ. דוקטור עמי גליקסמן, תודה רבה. תודה רבה לך. המצאה כחול לבן, יפה.